למצלמה. זה חיוך. בר רפאלי. איך מחייכים למצלמה? אנחנו לא עושים את זה, זה הקטע המצלמה. מקנחת? כמו תומיקו? כן, תומיקו. אבל אין לך יום הולדת. יש לך יום הולדת היום? למי יש יום הולדת היום? לתומיקו. מתי לך יש יום הולדת? קיץ. נכון, בקיץ. נחגוג לך יום הולדת. הנה. תומיקו, תחייך למצלמה. היא כרגע... נמגע. מחייך? אמא, תחייכי למצלמה. וואו. רצי. רצי. אבא גם. אבא גם? אני כולם. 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 אולי עכשיו נפתח